צוות הצלה, זה בטוח ניק ג'וניור. מלי? מלי! אז מה היה הסוד? איזה סוד? הסוד? שסבא דובי סיפר לך? הסוד! בטוסיק של קופיפי התמנתי מפה שמובילה ל... ל... אוצר. אוצר בשבילי? כשתהיה גדולה, תוכלי למצוא אותו בעזרת המפה, למקרה שאני לא אהיה פה בסביבה. והנה גם שרשרת נחמדה. זנב של דולפין. ועכשיו, מלי, אני חייב לצאת להפלגה. להתראות ילדה ותשברי טוב על קופיפי. מסתבר שקופיפי לא היה חבר דמיוני. אלא שהייתה לך בובה כזאת באמת, כשהיית קטנה. ויש לו בטוסיק מפת אוצר. אוצר שמחכה רק בשבילי. אז בגלל זה הוא נגנב. צוות הצלה, זה בטוח ניק ג'וניור.